השבוע אנחנו מסיימים את חומש שמויס, ואנחנו קוראים את שתי הפאשיוס ויעקל פקודאי. כאשר פתחנו את חומש ומויס, ציטטתי, ציטטתי את דברי הרמב"ן, שהחומש הזה, הספר הזה, קרוי ספר הגולוס והגאולו. כל הספר עוסק בגולוס וגאולו. שואל הרמב"ן, אבל רק חלק קטן עוסק בגולוס וגאולו. שמויס ואירו בוי, בפרשת בשלח בשלנו, הים, כבר שרנו את שיר הסיים, כבר יצאנו ממצרים. אומר הרמב״ן גאולו, זה לא רק עניין של לצאת מארץ אויב ולהיגאל גאולה פיזית. עד אשר אלמלא סבותם ישובון. ולכן יציאת מצרים לא היה סוף הגאולו. גם לעומת מתן עד שזכו להקים את המשכון ולזכות להשרוס השכינו. ולכן הספר כולו קרוי סיפה הגולוס והגאולו. ארבע פרשיות עוסקים בגולוס וגאולו של ארץ מצרים. שתי פרשיות ישראל משפוטים במתן תירא ומעמד הסיני. החלק הגדול ביותר של החומש הזה, עכו מסע משכון. תרומת תצווקי, תיסו ויעקל פקודאי חמש פרשיות. זו הייתה הגאולה העיקרית. וכאשר סוף סוף בני אסון מקימים את המשכן, כתוב בפרשס השבוע, ויבורך אוי סם מוישה בפרשת וחז"ל מפרשים, איזה ברכה בירך אותם? שתשרשכנה במעשה ידיכם. וזה מעורר תמיה רבתי. בטח שתשרשכנה. הקודש ברוך הוא הבטיח, ויוסי למקדש ושולחנתי בסייחום. התשובה היא, לא, זה לא מובן מאליו. כאשר שלום המלך הקים את בייס המקדוש, בייס אלומה בירושלים. לא נפתחו השערים. הוא התפלל וביקש. שיר אמר לא נפתחו השערים, עד שהוא הזכיר את חסדי דוד, אז נפתחו שערי המקדש. השרועס השכנה לא מובנת מאליה. יש פסוק בשיר השירים, סוף שיר השירים. אם ייתן איש אסכל הון בי סוי, באהב הבויז יבויזו לו. חז"ל במדרש מפרשים שהדברים אמורים כלפי מה שעתיד להיות בסוף היום הם ליוסד לאווי. כתוב במדע של יוסד לאווי, עומס רועלים יביאו את כל הכסף הזוהב שביועלם ויבנו, בייס להשם. יזמינו את הקדוש ברוך הוא לבוא ולהשרות את שכינתו בבית שהם יבנו. הוא יהיה גדול בתפארתו מהבייס הראשון מהבייס השני, כל הכסף הזוהב שביועלם. והקדוש ברוך הוא בוז יבוז להם. שאל המגד מדומנה, אז למה? למה בוז יבוז להם? הבית שלהם יהיה גדול לכובד ולתפורס, גדול יותר מאשר הבית אשר בונו שלמה, או בוודאי גדול ויפה יותר מהבית שבנו עזרא ונחמיה, אז למה יבוז להם? הסביר המאגד מדובני, יש פסוק אחר בשיר השירים, שגם הוא עוסק בבניין ביסר מקדוש. אפיר עושה לו המלך שלוימו מאצי הלוון עמוד אבוס הכסף, רפידו שזוב, מרכבו ארגמן, תויכי רוצף אהבו מבניס ירושלים. חז"ל מפרשים גם את הפסוק הזה. על בייס המקדוש, על המשכן שעושה משה רבינו, כל המשכנות. מאז שיצאו ממצרים עד ששלום המלך זוכה לבנות את הביס הגודל שבירושלים. אפיריון <אח> יין עושה לו המלך שלמה מעצר עוון הין. עמודף כסף ופידתו זהב מרכבו ארגמן <אח> אבל <אח> העיקר זה תוכי רצף אהבו <אח> מבניס ירושלים. הלב הלב של שלוים המלך נכניס לביס המקדוש. הלב של בצלאל ואוהו שעשו את המשכן. והלב של כל ישראל שהביאו את מיטב כספם וזהבם ועשו את מלאכס השם אבוי דס הקודש. תוי חי רצה ואהבו מבנו איס ירושלים. ואגמור אומרת בפרק חלק בסנדן כאשר נבוכד נצר החליב את הבייס יצא באסקל מן השמיים. ראשו, בן ראשו, בן בנו של אותו הרשע. קמח טחנת, בית חרב החרבת. מה שהחרב את הבייס זה לא היה נבוכדנצר וחילותיו ולא טיטוס. כאשר כבר לא היה תוי חיירות סוף אהבו ומבנו הלב כבר לא היה שם. הקדוש ברוך הוא סילק את שכינתו, וכאשר הקדוש ברוך הוא סילק את שכינתו, קל היה להחריב את הביס. כל עוד הקדוש ברוך הוא שוכן בביס אדום רגלוב, אין כוח בעולם שיכול לגרש את הקדוש ברוך הוא מביתו. אתה יכול לראות צופה הבו מבני ירושלים. וזו הברכה שמשה רבנו מבורך ישראל, שתשרה שכינה במעשי ידיכם. תשמרו על המקדוש. תשמרו על הלב. הספונו בפרשס השבוע אומר דבר מדהים. מדהים ומבהיל. אומר הספונו, למה בייס ששלוים המלך הרב ואפילו כלי המקדש נפלו ליד אויב? לא ככה מישכם שבמיד בו, והכלם שעשה מוישה. אומר הספונו, שלום המלך עשה טעות כאשר הוא שיתף את חירום מלך צור. ואפשר לו לספק עצי הלבנון לבניין בייס המקדש. ואותו אחיזה שהיו לעומס וואלם, לערלים, בבייס המקדוש, היא שגרמה בסופו של דבר לחורבן הבית. המשכן שבמידבור נעשה בקידוש שבית ההר, מלא אמתו חירות שפהבו מבני ירושלים, ללא פגם, ולכן הוא לא נפל ליד אויב. מה שאין כאן הבייס שעושו שלו עמו. ובגמרא הידועה פעמיים בש"ס, גם בכסובס וגם בבבא מציע, כאשר שני תלמידיו הגדולים של רבינו הקודש התווכחו ביניהם. רב חנינא בחומר ורב חיה, ורב חנינא בחומר אומר לרב חיה, איך אתה מעז להתווכח איתי? אילו תשתכח תוהלי מי אסרו לנו אבידנא, אהדרנה בפלפולי. אני יכול להחזיר את כל התוהל בכוח הפלפול שלי. ורב חיה מגיב בפשטות, ואנו אביד נא דלא תשתכך תאירם מישרע. אתה אומר, אילו תשתכך תאירם מישראל, ואנו אביד נא דלא תשתכך תאירם מישרע. והגמרא הזו מופיעה פעמיים בבבלי, וגם ביהושלמי אנחנו מוצאים את הגמרא הזו במסכת מגירה. מה עשה רב חיה? רב חיה גידל כותנה, עשה רשתות, צד צבעים, גידל אותם, הכיל אותם, שחט אותם, הפשיט את אורם. על הקלף שנשא מן האור כתב ספרים ולימד את ילדי ישראל. שואלים כולם, חבל על הזמן? חבל על הזמן, תהליך ארוך, תקנה ספרים ותלמד את ילדי ישראל. מפרשים גדולי האחרונים, ואני חושב שהדברים כל כך מתיישבים על הלב, כדי להבטיח שלא תושתק, תכתוב רמי ישראל. מן הטפחות ועד המסד, מן המסד ועד הטפחות, הכל צריך להיות בכוונה טהורה ונקייה. ועושה לי מקדוש, לי לשמי, ויקחו לי תרומו, כותב רש"י, לי לשמי. לא רק הבניין צריך להיות לשם שמיים, אפילו התרומות צריכים להיות לשם שמיים. ולכן רב חיה יודע שמתחילת התהליך הכל צריך להיות לשם שמיים. כן, גידל כותנה, שר רשתות, צד צבעים, שחט, הפשיט, כתב, הכל לשם שמיים. ורק כך אפשר להבטיח שלא תשתק כתורים מסור. ידידיי האיכרים, אנחנו מקווים שבקרוב המגפה הזו תעבור, וצריך להתכונן, לחזור, לחזור בכל הכוח לבוטי כנסיס, לבוטי מדרושס, לישיבות, לשיעורים הקבועים. חודשים רבים שדרשתי וטבעתי להישמר, לשמור על הכללים. באיזשהו שלב אפילו סגרנו בתי כנסיות, בתי מדרשות, כדי לשמור על הנפשות פיקוח נפש. לצערי, יש אנשים שהתרגלו מדי טוב למנייני החצרות. צריך, בעזרת השם, תוך כדי שמירת הכללים, לחזור. לחזור לישיבות, שנה האחרונה הייתה שנה קנה לישיבות, שנה קשה. קפסולות, כן, קפסולות, לא, פתחנו, סגרנו, כל כך הרבה למדנים היו בחולי. בבידודים, אבל לאט לאט אנחנו יוצאים מן המיצר. אם גורשנו מהסתפח בבייס השם, הכל בדי שמיים. זה לא היה סתם. אולי לא היינו ראויים. ואני מברך את עצמי ואת כולם ואת תלמידיי, שתשר שכינה במעש יודינו, שהקדוש ברוך הוא לא יגרש אותנו מעתה ועד עולם. שלעולם לא נצטרך לסגור את שעריו של בית מדרש אחד, של כולל אחד, של ישיבה אחת, של בית כנסת אחד. היום בלילה אני חוזר לומר שיעור בבני ברק, אחרי יותר משנה של הפסקה, ואני מתרגש, ולאט לאט אנחנו מתכוונים לחזור לבוטי כנסיס, לבוטי מדרשיס. ולהמשיך להרביץ תואר לא רק באמצעים טכנולוגיים, אלא לראות את הרבים. אין הדוי משמיע לריע. ואנחנו עושים זאת תוך זהירות מרובה, אבל בהתרגשות ובשמחה, ובתפילה לקדוש ברוך הוא, שתשרשכנה במעש יהודינו, נשתדל להרביץ תואר לשם שמיים, להגדיל תואר ולהדירה. ולהיות ראויים לכך. כאשר אנחנו מסיימים את ספר הגולס והגאולו, וזה ראש חיידיש ניסן, שבס קודש, שבס מבורכם ערב ראש חיידיש ניסן, חיידיש של גאולו. מתפללים לקודש ברוך הוא כאשר אנחנו מסיימים את ספר הגאולס והגאולה, שיתעוררו רחמי שמיים, והקודש ברוך ישלח לנו את משיח צדקנו. ונזכה לביניה ביש המקדש ונאכל שם מן הפסוכים ומן הזרוחים שיגיע דום המלכיר קיר המזבח במהרו ויומנו אומן הגודנשא ושבת שלום לכולם